כל הבוחר, כתבה ריקי זקן. נולדתי לעולם, לגור בתוך ארץ, שיש בה עיר ושכונה, ויש שם שביל ויש דרך. ושם יש לי בית, לידו גינה ודשא. נולדתי לגדול ולצמוח ליד עץ ופרח. נולדתי לשיר ולצחוק ופה שמח. נולדתי לעולם, לכוכבים, לשמש ולים. נולדתי לארץ בדלת פתוחה לכולם, לעיר, לקיבוץ או מושב, ולכל עובר ושב. יש חברים שהכרתי, יש חברים שעוד אכיר, יש שכנים ואנשים שונים, ורק להם סיפרתי שאני לא בחרתי. לא בחרתי לבוא אל זו הארץ, לא בחרתי לבוא לעולם, לא בחרתי את השכונה, לא את הדשא ולא את הגינה. אבל נולדתי, ויש לי קול לא חזק ולא גדול, והקול הזה תמיד בוחר בשלום.